אבשלום, כן. מה העניינים? ליאור, קוויקטקס, החזרי מס. היי, מה העניינים? בסדר, יקירי טוב, רציתי לעדכן אותך שמס הכנסה אישר לך את ההחזר על סך 16,906 שקלים. כן, אני ראיתי הכל, ליאור. קודם כל, תקשיבו, אתם בולדוזרים, ואתה יודע, בהתחלה, אתה יודע, יצרתי איתכם קשר, באמת, דרך איזושהי חשיפה, וזה רץ כל כך מהר, ואתה יודע, הייתי בשוק, ותקשיבו, אתם דוחפים, וזה קרה מאוד מהר, כל ההחזר, ושפו לכם, מה אני אגיד לך? באמת, שפו. אז קודם כל, אבשלום, שתדע שאני רוצה להגיד לך משהו. אתה לא היחיד, יש 80% מהאוכלוסייה שנמצאים בדיוק בסיטואציה שלך, הכסף שלהם יושב בקופת המדינה. אנשים באמת קשה להם להאמין, לא חסר את זה, בטח ברשתות, ולא חסר את זה בכלל. אבל בגלל זה אנחנו מבקשים את הכסף שלנו רק אחרי שהלקוח ראה את הכסף בחשבון הבנק. אבל בסדר, קודם כל אני שמח לשמוע שאתה מרוצה, זה אחד. דבר שני, ההחזר שלך נובע מהפסקות והחלפות עבודה, מה שקורה לרוב האוכלוסייה, בגלל זה הגיע לך החזר, וזה כסף ששייך לך, שהמדינה גבתה ממך יותר ממה שאתה היית צריך. אני שמח מאוד שהכסף חזר אליך, אני שמח שאתה שמח, ואנחנו פה בשבילך תמיד, אחי, ומה שתצטרך.